פרק כ"א. בפרק כ"א למדנו שהתורה בכוחה לא רק לתאר את נפש האדם, אלא לתאר אפילו את גופו, כמו שהאדם עולה מתומנתו לטהרתו על ידי מקווה. האדם עולה מתומתו לטהרתו על ידי מקווה התורה. התורה היא בעצם מקווה שבו האדם יכול להיטהר. פסקה שנייה, וכשם שכל גופו של אדם עולה ומזדכך על ידי עסק התורה והמצוות, כך העולמות כולם אשר הן אימה שיעור קומת האדם. כמו שכתבתי לאל בפרק רב, הם מזדקרים ומתעלים ומתארים ומתעלים. ואז בעצם אומר לנו בעל נפש החיים שכוח השפעה של התורה היא על האדם ועל מה שכלול באדם. לא רק על האדם, אלא על מה שכלול בו. מה כלול בו? כל העולם. כל העולמות כלולים באדם. אנחנו יודעים מסדר הבריאה שהאדם נברא אחרון. אחרון פירוש הדבר, הכל כלול בו. כל העולמות תלויים בו וכלולים בו. כלולים בו ולכן גם תלויים בו. העולמות, יש עולם על גבי עולם. למשל, אנחנו בעולם שלנו מכירים לפחות חמש דרגות. הדומם, כמו שמביא הכוזרי, הדומם, הצומח, החי, המדבר, זה כלל האדם. ישראל, שהוא מעלה, הוא מעמיד את זה כדרגה נוספת, דרגה חמישית. אבל מעל העולמות האלה יש עוד. זאת אומרת, יש עולמות, למשל, עולם המלאכים. כולם שמעו הדבר כזה, שיש עולם של מלאכים. כולם צריכים שכלול. אם כל העולמות היו מסודרים ומתוקנים כראוי, העולם שלנו שהוא סוף דרגת כל העולמות גם הוא היה מתוקן. ככה זה היה עובד. גם למעלה יש אצל חז"ל מופיעים ביטויים שגם למעלה בעולמות היותר עליונים גם שם יש דברים שצריכים להשלים. אני אתן דוגמה כדי שנבין את זה. כתוב במסכת תענית שהקדוש ברוך הוא נשבע שלא ייכנס לירושלים של מעלה עד שייכנס לירושלים של מטה. נכון? כולם שמעו על זה? תחשוב מה שאתה אומר. מה אנחנו אומרים? שהקדוש ברוך הוא לא נכנס לירושלים של בעלה עד שהוא ייכנס לירושלים של מטה. זאת אומרת, בקיצור, מה זה אומר? שיש עולם אידיאלי למעלה שנקרא ירושלים של מעלה, והקדוש ברוך הוא לא נכנס לשם. אז זה נקרא עולם שלם, עולם שהקדוש ברוך הוא לא מופיע בו. אומר, אני נשבע, אני לא אכנס לירושלים של מעלה עד שיכנס לירושלים של מטה. נו, אז מה, אז אם ככה, סימן שאם אתה לא למטה תתקן את המצב, תביא את ישראל לארץ, לירושלים, תבנה את ירושלים, תבנה את המקדש, למעלה יש משהו חסר. ככה כתוב בגמרא. אז אתם מבינים, זה דברים שאנחנו כל הזמן שומעים, אבל אנחנו לא כל כך שמים לב למה שאנחנו אומרים. אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא לא נכנס לירושלים של מעלה. אתה אומר, טוב, לא נורא. מה לא נורא? נורא מאוד. אנחנו לומדים מה שיש למעלה, השורש. אם לא היה שורש שם, ברור שיש שורש, אבל גם הוא צריך תיקון, גם הוא צריך השלמה. לכן החידוש שאומר לנו כאן, זה כמעט הייתי אומר כל נפש החיים,
כל נפש החיים הוא מדבר על שלמות העולמות. זה העניין שלו, לתקן את המציאות הקוסמולוגית הכלל עולמית. זהו. עכשיו, כשאדם עוסק בתורה ובמצוות ומתקן את עצמו, הוא מתקן על ידי זה כל העולמות שכלולים בו. והאדם הישר, העובד האמיתי, יש דבר כזה, עובד אמיתי את השם, לא יפנה דעתו ומחשבתו, בעת עבודתו לא ידבר שמו, אפילו כדי לעלות ולתאר גופו ונפשו, אלא שיעלה תואר ומחשבתו וכוונתו, הוא פנה למעלה לתיקון ותאורת העולמות הקדושים. האדם הישר, העובד האמיתי, מדובר בחסיד, אדם שהוא נמצא במדרגה מאוד עליונה. הדבר הזה מופיע ברמח"ל, במידת החסידות. הוא אומר, יש אחד שעובד את השם כדי שיהיה לו עולם הבא. שאל אותו, תגיד לי, למה אתה כל כך משתדל, אתה לומד תורה, אתה מקיים מצוות, אתה מדגדג בכל דבר בקלה כבחמורה, למה? רוצה עולם הבא, רוצה שאני אכנס לעולם, עולם שכולו טוב. אומר הרמח"ל, אי אפשר להגיד שהכוונה הזאת היא רעה, אבל היא לא הכוונה הכי טובה. נכון. למה? כי אומר הרמח"ל, סוף סוף אדם מכוון טובת עצמו. אז מה כן? אז הרמח"ל אומר שמה, הכוונה של האדם צריכה להיות כוונה הרבה יותר כללית. כמובן, כשאתה מתקן הכל, גם לך יהיה טוב. זה חשבון הגיוני מאוד. אבל הכוונה היא לא טובת עצמי. לפעמים לכן אדם מוסר את נפשו. כשאדם מוסר את נפשו על קידוש השם, הוא לא מתכוון לטובה פרטית. טובתו הפרטית זה ימשיך לחיות. אלא ברור שכוונתו היא טובה כללית. לכן הוא מוכן למסור. רבי עקיבא, כן? הרגו אותו, יש אומרים שזה היה ביום הכיפורים. ועל מה? כי הוא לימד תורה ברבים. והרומאים אסרו. בסדר, אבל אז אל תלמד תורה ברבים. לא, טובת הכלל היא שהתורה היא יותר חזקה מכל הגזרות ומכל האומות ומכל המלכויות. אני חייב להוכיח את זה. אם אנחנו רוצים לנצח את המלכויות, אנחנו חייבים להוכיח שהתורה שלנו היא יותר חזקה מכל מה שהם רוצים לגזור עליהם. אז יש ברמום שבזמן שמד, אפילו הצבע של הסרוכים, יש חוק נגד צבע מסוים, אסור לשמוע למלכות, כי זה זמן שרוצים להוכיח שהם גבוהים יותר מה שקורה. לא לשמוע למלכות זה להיות מוכן למסור את נפשו. אני חושב שזה כל כך פשוט. זה לא כל כך פשוט. לא פשוט. כי הרמב״ם כותב שאם אדם הוא אנוש והוא לא נהרג על קידוש השם והוא עובר עבירה, הוא לא נידון עליה, אבל הוא לא מקיים מצוות קידוש השם. זה מדרגה שזה בדיוק העניין שאנחנו מדברים עליו. המצב שבו האדם עושה חשבון, לא טובתו הפרטית, לא טובתו האישית, אלא עניין הכלל. רבי עקיבא אומר, עכשיו זה הנושא. הוא כמובן עשה חשבון, אל תחשבו שהוא החליט להתאבד חס ושלום. מה? חס ושלום. הוא עשה חשבון שלהפיל את המלכות הרביעית צריך ללמד תורה ברבים. אם אתה לא רבי עקיבא, לא בטוח שאתה רואה את זה, כמו שלפעמים אתה רואה שחכמים מחליטים להיאבק על דבר אחד, ואתה אומר, מעניין, למה הדבר הזה הם נאבקים?
כי הם מבינים, הם תופסים שזאת הנקודה, היא הנקודה הזאת היא נקודה מרכזית. רבי עקיבא ראה בתקופת הרומאים, הסיפור, מהו הסיפור של הרומאים? הסיפור של הרומאים הוא ידוע מאוד. מה הסיפור? ניתוק העולמות. הם רצו לנתק את עולם החול מעולם הקודש. תן לקיסר מה ששייך לקיסר, ותן לאלוקים מה ששייך לאלוקים. מה הכוונה? אנחנו פה בעלי הבית, מה שנקבע זה מה שיהיה פה. הוא רוצה לשלוט למעלה, לא פה. עכשיו, מה הדבר הזה? זה חורבן העולם. הכוונה להחריב את העולם. כי מה מחיה את העולם? אני שומע בעשרה מאמרות נברא עולם. אתה מנתק את העולם, אתה הופך אותו להיות חול בלי קודש, אתה מחריב את העולם. נכון, זה מה שקרה. כמעט העולם כמעט נהרס עד היסוד. מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, שזה סוף, זה לקראת סוף מלכות רביעית. למה באו מלחמות כאלה? בגלל הניתוק שבין העולם לבין הקודש. רבי עקיבא ראה את זה 2000 שנה קדימה, ואמר, רבותיי, זה התפקיד שלנו בעולם. התפקיד שלנו בעולם זה תמיד לגלות את הקודש במציאות. על זה אנחנו נלחמים. לכן, כיוון שזאת הנקודה המרכזית שנגדה צריך להילחם, אני מוכן למסור על זה את הנפש. מי הצליח? הרומאים או רבי עקיבא? כמובן רבי עקיבא. מה ההוכחה? שאנחנו פה. יפה, מרדכי הבין את הכל. איפה הרומאים ואיפה אנחנו? אנחנו תלמידי רבי עקיבא. אם רבי עקיבא לא היה מוסר את נפשו, לא היינו כאן. זה המשל שרבי עקיבא נתן לפפוס בן יהודה. כשפפוס בן יהודה, כבר קוראים לו פפוס, אז אפשר להבין. פפוס, אגב, זה מרמז לעוד משהו, אבל מה הוא אומר לו? מה אתה מלמד תורה ברבים? מסביר הרב קוק, אומר לו, בסדר, תן לה לגזרות לעבור, אחר כך תחזור ללמד תורה. הגיוני, לא? תן לגזרות לעבור, הרי בסוף זה יעבור. וכשהגזרות יתבטלו, תחזור ללמד תורה. אם רבי עקיבא היה עושה את זה, לא היינו כאן. הוא עשה חשבון שכדי לתקוף את הנקודה הפנימית של המלכות הרביעית שנקראת מלכות הרשע, ככה היא נקראת, המלכות הרשעה, ותעביר ממשלת זדון מן הארץ. למה מתכוונים? להם ולתלמידיהם המינים. אם הוא לא היה נלחם, לא היינו כאן. איזה משל הוא אומר לו? משל לשועל שאומר לדגים לצאת מן המים. הוא אומר, אם הדגים יוצאים מן המים, הם מתים. הוא התכוון אלינו. אם אנחנו נצא מן המים של התורה, אנחנו מתים. אז מה זה יעזור אחרי שהדג מת, שאתה תזרוק אותו חזרה למים? יש לך דג, בתוך המים הוא חי. מה אומר השועל? תצאו מן המים, תחכו שהדייג שמחכה לכם בלילה ילך הביתה, ואחר כך תחזרו למים. יש רק בעיה אחת, כשאתה זורק דג מת למים, מה קרה עם הדג? הוא נשאר מת. זאת אומרת, זה מה שהוא הסביר. הוא אומר, אתה רוצה שעכשיו נעשה הפסקה, לא נלמד תורה, כלומר נוציא את ישראל מן המים. יופי, אחרי שהתבטלו הגזרות נחזיר את ישראל לתורה, אבל ישראל כבר לא יהיו בחיים. אבל בכל דור הראש ברוך הוא עושה איזה נקודה עיקרי בכל דור. אותו דור היה אולי תורה, היום למדנו שהרב קוק אומר נקודה עיקרי זה ארץ ישראל.
התורה, בתוך תורה כמובן, אבל יש נקודה עיקרי בכל דור. לא. הוא לא אמר דבר כזה. הוא אמר שארץ ישראל זה ערך מאוד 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 גדול, ואנחנו לא מספיק מדברים על הערך של הארץ, אבל כשאתה מדבר על ערך של ארץ ישראל, אתה צריך לדבר עליו מתוך תורה. לא, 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 לא הבנת. כמובן, זה לא סתם. אתה רואה שיש אנשים שמדברים על ארץ ישראל לא מתוך תורה. מה התוצאה? מי שמוסר את נפשו על הארץ ישראל, מוסר את נפשו בגלל שנשמתו מדברת בו. הוא מוסר את נפשו כי נשמתו מדברת בו. ברור שהדור הזה הוא מבין את בנשמתו, הוא מבין, אבל בבירור, אם אתה לא תהיה קשור לארץ ישראל מתוך תורה, אומר הרב קוק, סופם של האנשים שהיום קשורים לארץ, שיהיו אסונים הכי גדולים של הארץ. מה אתה אומר? הבעיה שזה יתברר נכון. זה יתברר נכון. למה? כי זה לא מתוך תורה. זאת אומרת, זה לא השתנה. אין דבר כזה, זה לא יכול להשתנות. ברור ארץ ישראל, מתוך תורה. אם לא מתוך תורה, שום דבר. לא ישע כלום. האינסטינקט בלבד הוא לא מספיק, כי הבן אדם בסדר, והתקופה האינסטינקטיבית עברה, אז מה עכשיו? מה נשאר לך? מי שקשור לארץ ישראל מתוך תורה, הוא יישאר קשור אליה לעולם. למה? כי זה כתוב בתורה. זה לא רגשות, זה לא מספיק. לא היה תורה שהם מסרו את הנפש שלהם, הם ממש לא יודע מאיפה בא, אבל הם מסרו את נפשם, בוודאי שהם מסרו את נפשם בצורה נכונה. הם מסרו את נפשם כי הדורות שקדמו להם התמיעו והתביעו בהם את אהבת הארץ מתוך תורה. כל השירים הציונים הראשונים היו מתוך התנ"ך. תבדוק ותראה. לא מדבר על השירים עכשיו של כל המקשקשים למיניהם. מדבר על השירים שהיו הכוח המניע שעל פיהם אנשים אמרו אנחנו חוזרים הביתה. שרו ארץ זבת חלב ודבש, שרו יסוסו מדבר וצייה, תראה, שרו שירים של שיר השירים, שרו את השירים הגדולים בדיוק כמו שאנחנו שרנו, כמו שאנחנו למדנו בספר עזרא, שכשעלו מבבל לארץ ישראל, לקחו איתם משוררים ומשוררות. הרצל הידתי? מה? הרצל הידתי? הרצל, הוא קודם כל היה לו שורש במשפחה שדווקא קשור כן לתורה. זה לא אומרים. למה? כי החליטו להפוך את הרצל למתבולל שיום אחד נמאס לו מן האנטישמיות. אבל אם אתה היית בודק את היסודות של הרצל, היית רואה שלהרצל היה סבא, והסבא הזה היה בסרייבו, והוא היה קשור לרבי יהודה אלקלאי, והדברים האלה פעלו. חוץ מזה, כדאי לקרוא את הספר החדש שנכתב על הרצל, הרצל קריאה חדשה, הוא קיים גם בעברית וגם בצרפתית, ושם מי שפעם ראשונה כתב ביוגרפיה על הרצל, אמר שהוא שמע ממנו שהוא היה חולם על יציאת מצרים. איך אדם יכול לחלום על יציאת מצרים אם אין לו שום קשר לזה? כי בהיותו קטן וצעיר, בצעירותו, הוא היה בתלמוד תורה. זה לא הסיפורים שמספרים. סיפורים שמספרים, זה כל אחד החליט שיש לו הרצל משלו. אז אחד היה חשוב לו שהרצל יהיה כזה, וזה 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 וזה. כל אחד החליט לעצמו איך יהיה הרצל. אבל אף אחד לא סיפר שהרצל, למשל, היה ספרדי. כן, אתה מופתע, נכון? יופי, אתה רואה?
האשכנזים החליטו שהרצל הוא אשכנזי. בסדר, אין בעיה, אבל הוא ספרדי. מקור המשפחה שלו בסרייבו, בסרייבו זה ספרדי, רבי יהודה אלקלעי, לפני זה הפלא יועץ. מי מספר את זה? אז הספרדים אומרים, שכחו אותנו. לא אם הייתם מכירים את ההיסטוריה שלכם, הייתם אומרים בכלל את זה, זה אנחנו. נכון? יפה. במקום לנסות לחפש שהספרדים מסכנים, הספרדים יכולים להגיד, תראו, מי יסד את הציונות? אז לכן צריך להכיר את הדברים בשורשם. בשורשם זה לא מה שמספרים. בשורשם התורה כמובן תמיד כוחה סגולי. מה זה סגולי? זה נסתר. אתה רואה אנשים פועלים ועושים, ואתה שואל את עצמך מכוח מה, אז אתה תולה את זה בכל מיני דברים. בסדר, נגיד, אתה יודע מה? 120 שנה של ציונות, ומה? במשך 1800 שנים היהודים לא היו ציונים? רבי יהודה לוי לא? הרמב״ם לא? הרמב״ן לא? מה קרה? פתאום זה נולד? כל חכמי צפת לפני 500 שנה לא? למה באו להתיישב בצפת? למה לא הלכו להתיישב בניו יורק? כי לא הייתה קיימת. לא משנה, יקיימו, יקימו אותה, מה זה משנה? מה, לא רואים את זה? שהכל זה מכוח של תורה? תראו, צריך לקרוא את הפיוטים ואת השירים שכתבו גדולי ישראל במשך כל הדורות, ובעיקר המרוקאים. שכחו. תראו כמה הרגה וכמה השתוקקות יש לציון שם. תסתכלו, מתוך מה? כל שבת אנחנו שרים את הדברים האלה. כל שבת. רבי ישראל נג'רה, שכולם שורים ושרים את הזמירות שלו בשבת, יריבון וכולו, הוא היה הרב של עזה. כן? הוא היה הרב של עזה, כידוע. אז מה? חושבים שזה התחיל בבזל. בזל זה היה המעבר המעשי שהקדוש ברוך הוא כבר רצה של המחשבה ולאידאל האלוקי העליון של גאולת ישראל יהיו גם כלים מעשיים, שזה יתלבש במציאות מעשית. זה טוב, אבל זה כמו שאדם היה כל היום אומר, וואי, איזה גוף יפה יש לי, איזה יופי יש לי, עשר אצבעות. תגיד לי, אתה יודע שיש לך נשמה לפני שיש לך גוף? כל מה שיש לך זה בגלל שיש נשמה והיא מופיעה בעולם ויש לה כלים מעשיים לתפקד ולפעול ולעשות. אתה רואה את הגוף, ומה הגוף הזה? הוא חי. אתה רוצה שנסביר לך מה קורה? סע לגבעת שאול ואתה תראה מה זה גוף בלי נשמה. הכל מתוך תורה. אם לא תורה, אם לא הנשמה, אם לא החיים, וכמו שעכשיו אותו דבר, רוצים להפוך את מדינת ישראל למדינה חילונית. כן, אתה רוצה לשמור שבת, בסדר, אין לי בעיה, תשמור בבית, אל תבשל, אבל ברחוב הכל חול. למה? מדינת ישראל היא קמה מתוך מה? מתוך מה קמה מדינת ישראל? איזה סמל לקחה מדינת ישראל? בנורה זה מה? זה סמל של מה מנורה? זה סמל של מדינה חילונית? לך תמחוק את המנורה מלהיות סמל של מדינת ישראל. אתה יודע מה זה מנורה? מנורה זה מקדש. מי הטביע? מי החליט שזה היה סמל של מדינת ישראל? מי? ומה, אתה רוצה להיות מה, ניו יורק ופריז? לא עלינו. מה אתה רוצה? ואתה גונב את האמת. המדינה הזאת כל כולה היא קמה מתוך דחיפה אלוקית פנימית
ואנשים פעלו מתוך אינסטינקט, אבל מתוך דחיפה נשמתית. פתאום החליטו, הסמל של מדינת ישראל, אם אתה תבוא עם דרכון ולא יהיה מנורה על הדרכון, יגידו שהוא מזויף. אז אולי גם אתה מזויף. מה זה? כל אחד יבדה מה שאתה רוצה. תעשה מה שאתה רוצה אתה בבית. הפוך. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה בבית. אבל ברשות הרבים, מתוך מה קמה מדינת ישראל? מתוך מה עם ישראל חזר הביתה? מתוך מה? לא לבלבל בין הכלים המעשיים לבין הדחיפה האלוקית הפנימית. בלי שאיפות לא יהיה כלום, שום דבר. מתוך מה זה התחיל? מתוך תורה. זה תיקון העולמות. זה גדולי ישראל שבמשך כל הדורות כוונתם לא הייתה טובתם הפרטית והאישית, אלא כוונתם הייתה תיקון העולמות. מה שאנחנו היום רואים, רבותיי, אחרי אלפי שנים שאנחנו לאט לאט מתקרבים למטרה של בריאת העולם, זה בגלל שאנשים ישרים, עובדים אמיתיים את השם, כוונתם הייתה בכל מה שחשבו, דיברו, עשו, אמרו, כתבו, הייתה תיקון העולמות. אני מדבר, צריך להבין את הדברים. הדברים פה שנאמרים הם דברים מאוד עמוקים. זה לא דברים קטנים. אתה בסוף רואה את התוצאה. אז מה אתה חושב? שהתוצאה היא הסיבה. אתה מבין מה שיכול לקרות? שאדם חושב שהתוצאה היא הסיבה. מה הסיבה של מדינת ישראל? מדינת ישראל. לא, אדוני, זה לא עובד בצורה כזאת. זה עם ישראל אלפי שנים, בעיקר כולם, אבל כמובן בעיקר אלה שהיו גדולי ישראל, החסידים, עובדי השם אמיתיים, כוונתם הייתה תיקון העולמות. כשמדברים איתכם היום, כולם מדברים על זה הרי כבר, מקובלים, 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 מקובלים. בסדר? אבל מה, במה הם עסקו? אלה שמתבודדים, אלה שבצפת עסוקים בייחודים, בזה, בעניינים וכו' וכו'. למה הם התכוונו? אתם רוצים לדעת למה התכוונו? תלמדו הם הבנים שמחה. כי שם הוא מביא את כל המקורות. שם הוא מביא את המקורות. למה התכוונו המקובלים? פתאום, בום! וזה מה שפעל. זה מה שפעל. זה כמו שאדם, יום אחד אתה רואה אדם חשוב, אדם גדול, אדם חכם, ומה אתה אומר? זה בזכות שאמא שלך נתנה לך מרק. יש הרבה אנשים שמקבלים מרק מאמא שלהם. ומה, הם הופכים להיות גדולים וחשובים? מה, ככה הם הופכים להיות? זה לא עובד בצורה כזאת. אנחנו חייבים לדעת שבאמת זה מה שכתוב פה. הכוונה הייתה תיקון העולמות, הם עסקו בתיקון העולמות אלפי שנים. בתוך מחשבתם פנימה. ריבונו של עולם, אנחנו רוצים להגיע לתקן עולם במלכות שדי. היום היינו נשים את המוחד הזה אחרת. הרב מגדיר ככה, תיקון העולמות זה לא האסוציאציה הראשונה, היום זה העולמות הקדושים. מה? כששומעים מושג כזה היום, האסוציאציה הראשונה זה דווקא ניתוק מהעולמות, לא תיקון העולמות. בדיוק. ברור. עכשיו אתם מבינים, זה הסיפור, זה הסוד הגדול של עשרה הרוגי מלכות. יש סוד גדול בסיפור הזה של עשרה הרוגי מלכות. מה קרה? למה זה הפך להיות כל כך מרכזי? הרי נהרגו אנשים על קידוש השם במשך דורות, נכון? כי הם התמודדו חזיתית עם
המלכות הרביעית, לא עם החרב, לא עם החרבות של רומא, אלא עם תפיסת העולם. הם מסכו את נפשם על קידוש השם והם ניצחו. בום, ניצחו. הפעולה שלהם היא פעולה הולכת ומתמשכת. על מה הם מסכו את נפשם? על הופעת מלכות השם בעולם. לכן קוראים להם עשרת הרוגי מלכות, כי המאבק שלהם זה היה על מלכות השם בעולם. הרומאים רצו לבטל את מלכות השם בעולם, מן העולם, והם אמרו, אנחנו מעכשיו מתחילים לתקן כדי שתהיה מלכות השם בעולם. בסוף, לתקן עולם במלכות שדי, זה התחיל אצלם. אתם מבינים למה רבי עקיבא צוחק? כי זה הוא ראה. הוא ראה מה שכתוב בעלינו לשבח. זה מה שמסביר לנו נפש החיים. כשאתה עוסק בתורה ואתה מקיים מצוות, ותדע לך, אתה עכשיו עסוק בדברים גדולים מאוד. אתה לא עסוק רק בפירורי השכר שלך. זה לא, אתה צריך לכוון לדברים הרבה יותר גדולים. כן. טוב, חבוד. למה מקשרים את העניין של הצרת ההורגי מלכות למחירת יוסף על ידי אחים? יש איזה עניין שהיה ביטול הופעת השם בזמנם באופן נרדיר הזה, או? באופן מסוים, כן, ברור. כי מה זה מחירת יוסף? מחירת יוסף זה כאילו שהמשפחה של יעקב היא אומרת, אנחנו נוכל להסתדר ואפשר לוותר. אפשר לוותר על יוסף. אבל אין דבר כזה. כדי שהקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם צריך את כל עם ישראל. אי אפשר לוותר. וזה מה כל כך חמור בסיפור של יוסף? מה שכל כך חמור בסיפור של יוסף, שיש כאילו אהבה אמינה, מחשבה, שגם אם לא כולם פה, אז לא כולם פה, אז לא נורא. לא, זה לא נכון. עם ישראל הוא המחכבה להופעת השכינה בעולם. כל אחד יש לו, הוא מביא את תרומתו, כל אחד הוא כוח מיוחד. אבל זה דבר נוסף, בואו לא נסתה מן העיקר. העיקר זה מה שאני עכשיו אומר. העיקר זה שבתחילת הופעת מלכות רביעית בעולם מתייצבים עשרה גדולים, זה לא מתאים. ענקיים, אנחנו בכלל לא יכולים לתפוס מה הייתה מדרגתו של של רבי עקיבא בן יוסף. בן יוסף. אנחנו לא יכולים, זה הם מחליטים, אנחנו מול. והמלכות רביעית רוצה לשטוף את העולם ולייסד עולם של חול בלי קודש. אנחנו כאן, אתם לא תעברו. ועובדה, הם ניצחו. דיברנו לפני כן על מלחמות העולם, שהן מלחמות בגלל שיתוק מהקודש. אבל מה היחס למלחמות רבות מאוד, הבסיס דת, קתולים, פרוטסטנטים, מוסלמים, כל מיני, השם הדת, ומלחמות גדולות מאוד, אז מה, יש מהשוות? רבי יהודה הלוי בכוזרי, הוא מביא את הסיפור, כן? כביכול, שהמלך של הכוזרים, הוא אומר, טוב, אתם יודעים מה, אני לא יודע איפה האמת, אני מתחיל סיבוב. הוא עושה סיבוב, אוקיי. אז הוא הולך לנוצרי, הולך לפילוסוף, כך הולך לנוצרי, הולך למוסלמי, או כזה. הוא אומר, מעניין, אתם כולכם טוענים שאתם מחזיקים את האמת הדתית, ואתם אומרים שזאת האמת,
והדבר הראשון שאתם מתעסקים בו זה לחסל את מי שמאמין וטוען שהוא גם מאמין באלוקים. מוזר קצת, כך הוא אומר. אתם זוכרים את זה או לא? הוא אומר, זה מוזר, אני לא מבין. אתם כולכם רוצים להגיד, אנחנו מאמינים, מאמינים, מאמינים. אבל במה זה, דרך מה זה עובר? מי שלא מאמין באלוקים כמו שאני מאמין באלוקים, דבר ראשון הם חסל אותו. מה זה מסביר? מה הוא רוצה להגיד בזה? מה הכוונה הפנימית של רבי יהודה הלוי כשהוא אומר את הדבר הזה? הוא אומר, אתם לא מפסיקים במלחמות. זה חולשת הטענות שלהם? חולשת הטענות, צודק, יפה. למה? למה זה חולשת הטענות? אתם לא יכולים להעיד כי אתם לא מודים. מאיפה אתם באים? מאיפה אתם? לא יכולים לדבר בשם השם. כן. זאת אומרת, בקיצור, אם אתה מחזיק את האמת, האמת תורה דרכה. תעסוק בגילוי האמת. אתה לא מתעסק בגילוי האמת בעולם, אתה מתעסק במאבק למי שלא חושב כמוך. אתה לא מתעסק בגילוי האמת, זה משהו בליטון. אחר כך כמובן מראה מה הדפקט שיש בכל אחד מן הטענות. עם ישראל מביא תורה לעולם. במה הוא מתעסק? בלומר מהי האמת. לא בעכשיו. אתה לא חושב כמוני? חיסול. אתה לא חושב כמוני? חיסול. בסדר, אבל חיסול. אם היית עוסק בגילוי האמת, מן הסתם היית משתכנע. היו משתכנעים. עובדה שהעמים השתכנעו שהתורה היא אמת. כן או לא? אני אומר לכם מה שמפתיע, נכון? במה שאני עכשיו טוען, שהעמים השתכנעו שהתורה היא אמת. ברור שהשתכנעו שהתורה היא אמת. עשרת הדיברות, כולם, ואחר כך נצרות, מה היא אומרת? אנחנו ממשיכים. ומה אתם המסלם? אנחנו ממשיכים שלא ממשיכים. זאת אומרת, בקיצור, אתם יודעים. רק כמובן, כל המשנה ידוע לתחתונה, אומרים חכמים. כן, אנחנו הבת של. מה הבת של מי? קודם כל הבת צריכה לכבד את אמא שלה, דבר ראשון. העולם הודה שהתורה היא אמת. רק כיוון שהעולם לא היה מסוגל להיכנס לכל המחויבויות של האמת הגדולה האלוקית שמופיעה בתורה, אז בסדר, עושים תיקונים, שינויים וכו' וכו'. אבל יש פה הודעה על האמת. יש פה הודעה על האמת. אז עם ישראל הוא לא מתעסק בלחסל את מי שלא חושב כמוהו. עם ישראל מתעסק בלגלות את האמת. זהו, נקודה. זה מה שאומר רבי יהודה לוי. זה ברור שאתם לא צודקים. אז כל מלחמות הדת זה מלחמות אנטי דת. זה לא מלחמות דת, זה מלחמות אנטי דת. למה אתם נלחמים 100 שנה באירופה? כי אנחנו נלחמים נגד מה שהם אומרים. האם אתם נלחמים בעד מה שהם אומרים? האם אתם חושבים שבמאבקים האלה ששלום הזכיר, מי שלמד את ההיסטוריה של אירופה, כל הזמן נלחמים? זה הקתולים בפרוטסטנטים, זה חצי פרוטסטנטי, זה אלה שנמצאים באנגליה, זה נשאים פה. האם הצלחתם בכל הסיפור הזה לשכנע מישהו שהוא, וואי, באמת, וואלה, צודק? הם הצליחו? בכלום. לא היה אדם אחד נוסף שהצטרף בגלל המלחמות האלה. הרב, אבל זה הייתה גם שלנו, אני חוזרים 2030 שנים אחורה, גם אנחנו היינו צבאי מלחמות אחים. אנחנו בעצמנו, בתוכנו, לא מלחמות דת. לא מלחמות דת. המלחמות היו על המלכות. ההפך. המלחמות היו על עצם העובדה שהייתה התפלגות המלכות,
התפלגות המלכות היא נתנה לנו מכה מאוד קשה. חזרנו לסיפור של יוסף ואחיו. עוד פעם חזרנו לזה. זאת אומרת, אנחנו, הדבר שהכי הכי הכי מזעזע, יש לך בית המקדש במלכות יהודה, מלכות ישראל ליד, אוקיי? ולא נותנים לאנשים ממלכות ישראל להגיע לבית המקדש. לא נותנים. אנחנו סובלים מן הפילוג הזה. הפילוג הזה הוא פגיעה בלב האומה. באותו רגע שהייתה התפלגות המלכות בין ירובעם לרחבעם, ברור שבית המקדש יחרב. אני לא יכול להגיד לך. זה ברור שבית המקדש יחרב. לכן התפלגות המלכות, מה היא עושה? מיד עבודה זרה. לא צריך להרבה. התפלגות המלכות, מה זה מיד הוליד? עבודה זרה. זה ירובעם שחטא והחטיא. ירובעם מבין שאי אפשר לפלג את המלכות בלי עבודה זרה. מה אתם אומרים? חייבים. לחצת לעבודה זרה, התפלגות המלכות. אני חושב שכבש את הארץ. מה הקשר? יהושע שלח שלושה מכתבים. הוא לא בא ואמר, רבותיי, באתי לחסל אתכם. מי שלא הלך, הוא... מי שלא הלך יכול היה להשלים. לא היה מלחמת דת? לא היה מלחמת דת. קודם כל, כאילו לא היה אידיאולוגיה של התורה ומצוות, כאילו זה היה הדיאל שלהם. אתה יודע מה רחב אומרת לשני המרגלים שבאו אליה? מה היא אומרת להם? אבל עלינו על החם, אלוהים אליכם, אבל... מה היא אומרת? מה היא אומרת? היא אומרת, זהו, שמענו, מה שמעתם? שמענו מה שקרה איתכם, שיצאתם ממצרים, שהשם... בקע לכם את הים. שמענו, כולם יודעים את האמת. ואז אם כן, אם יודעים את האמת, אז מה הבעיה? אנחנו לא, אז רחב היא צדקת, היא מיד מבינה את העניין הזה. בוודאי שאפשר היה למנוע מלחמה. ברור, ברור. לנו היה חיסרון אחד, ש דבק משהו מן העבודה זרה, ולכן כיוון שחטאנו בחטא העגל, כשאנחנו באים לארץ אנחנו קשה לנו להוכיח את כל האמת, כי מישהו יכול להגיד לנו או מה היה, מה איתכם. אז כדי להילחם בעבודה זרה צריכים לעשות את זה בכוח, כך אומר הרב קוק. במציאות אידיאלית שאנחנו עושים את הכל בצורה מתוקנת, אין, האמת פותחת את כל הדלתות. לולא חטא העגל היו האומות יושבות ארץ ישראל משלימות עם ישראל ומודות להם, כי שם השם הנקרא עליהם היה מעורר בהן יראת הרוממות, ולא הייתה שום שיטת מלחמה נוהגת. ככה אומר, הוא אומר שגם ככה היא רצית לבוא, וההשפעה הייתה הולכת בדרכי שלום כבימות המשיח. זאת אומרת, מצב אידיאלי, לא צריך להילחם, אין מלחמה אנטי, אתה מגלה את האמת, ומי ש... וכשהאמת היא שלמה אין מי שלא מצטרף. מה? זה פשוט, זאת טענה של רבי יהודה הלוי בכוזרי. זה שאתם כל הזמן נלחמים, סימן שאתם לא צודקים. כי אתם כל הזמן עושים נגד, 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 נגד. עזבו נגד. מה בעד? מה בעד? מה הפעולה בעד? לא נגד. אבל עדיין, חלק מדרך הופעת האמת,
חייבת לבוא דרך מלחמה. כשהאמת היא לא מושלמת. נכון, אתה צודק. כשהיא לא מושלמת. על זה דיברתי קודם. אם אתה בא ואתה מעמיד את מדינת ישראל על סטטוס חילוני נטו, כל מי שיבוא בשם התנך ילחם נגדך אוטומטית, ידך לא תהיה על העליונה. אתה לא מבין את זה? אתה לא רואה את זה? זה הסיפור. הסיפור הוא רציני. הסיפור הוא רציני. מי האנשים שהכי מפריעים פה בארץ הזאת? זה אלה שמאמינים בערכה של ארץ ישראל על פי תורה. אלה שאומרים, לא, אנחנו אוהבים את קבר רחל, אנחנו רוצים את קבר יוסף, אנחנו רוצים את חברון. לא, תל אביב. תל אביב, קחו את תל אביב. לא, לא, לא. למה? כי מיד הם מראים את התעודת זהות. מי שמראה תעודת זהות, אתה לא יכול להתווכח איתו. יש לי תעודת זהות על הארץ. מה זה תעודת זהות? תעודה שמוכיחה את הזהות. זה לא רק שהשם שלך כתוב שם עם איזה מספר. זה תעודה שמוכיחה את הזהות. טוב.